אנחנו ממשיכים עם אלעל. לא, אנחנו לא ממשיכים עם אלעל. הודיעו לך הרגע שזה יתבטל. לא, ברצינות, עם כל ביטולי הטיסות שלהם, כרטיס של אלעל, זה כבר לא כרטיס טיסה, זה כרטיס הגרלה. ו... ברצינות, לא. ולאנשים אסור להיכנס לטנקים, והצוללות בדיוק נותנות עדות במשטרה. אנחנו תקועים באוויר, בים וביבשה, אבל הערבים שנעים באוטובוסים, זה מה שמטריד אותם. אלעל! לא משנה איך ייגמר המשבר בין ההנהלה לטייסים, הנכס הכי חשוב של אלעל, התדמית הנוצצת של הטייסים, נהרסה לגמרי. כבר אי אפשר לסמוך על זה שחברת התעופה הלאומית שלנו היא באמת תמריא, ולכן זאת הרשימה שלנו הערב. 10 דרכים להיות פטריוט ישראלי בטרקיש איירליינס. כי כולם אומרים שהאוכל שם טוב והמחיר זול, עד היום לא בדקנו, כי מי רוצה לשיר הבאנו שלום עליכם כשנוחתים לעצירת ביניים לתדלוק בטהרן. אבל עכשיו... אל תעשה את זה. אין ברירה עכשיו, מה אני אעשה? אין ברירה. אז 10 דרכים להיות פטריוט ישראלי בטרקיש איירליינס, נתחיל בראשונה. כשהדיילת מבקשת חזרה את האוזניות, תחזיר אולי את האוזניות, אבל קשורות טוב טוב, בצורת ארץ ישראל השלמה. מספר 2. כשהדיילת מצביעה ליציאת החירום, תדחפו מהר את הידיים כדי ליצור איתם מגן דוד ביחד. אבל בזהירות התקרבות. מספר 3. תבקשו מדייל כיסו עיניים, קפלו אותו לחצי ושבו כל הטיסה מחופשים למשה דיין. גם גאווה וגם הרתעה. מספר 4. תלחצו 100 פעם על הפעמון שקורא לדיילת, לפי הקצב של התקווה. אני פעם הייתי בטיסה, ועלתה שאלה, מה קורה אם לוחצים על הכפתור שמבטל את הקריאה לדיילת, לפני שלוחצים על הכפתור שקורא לדיילת. אבל האם באיזשהו מקום בעולם דיילת מתבטלת באותו דבר? 10 דרכים להיות פטריוט ישראלי בטרקיש איירליינס, עכשיו כשאין לנו חברת תעופה לאומית מספר 5. כשמחלקים את קוביות הרחת לקום, תקשרו אחת למצח ואחת לזרוע, כמו תפילה. מספר 6. קחו מהמטוס את חליפת ההצלה בשביל הבריחה במלון. אם לא רצו שיעשו איתה אגדו, למה מחוברת אליה משרוקית? מספר 7. כשהדיילים שואלים אותך אם אתה רוצה צ'יקן או ביף, תגיד בשבילי רק ביבי. מאוד אמין, מספר 8. כששואלים אתכם אם הרסתם לבד, אז תגידו שלא, כי השכינה תמיד איתכם. מספר 9. עובדה מעניינת. אם שוברים את הפלסטיק שכתוב עליו, לא לעשן, אפשר להדליק עם הנורה שדולקת בפנים סיגריה. זה לא המלצה של התוכנית, זה עובדה מעניינת. ולסיום. ולסיום, דרכים להיות פטריוט ישראלי בטיסה של טרקיש איירליינס, עכשיו כשאין לנו חברת תעופה לאומית מספר 10. לצפות כל הטיסה בסדרה הישראלית האהובה, רומזו. תודה רבה לדיילי ודיילות אלעל. או שהם לא באמת מאלעל. אבל נחמד לי לחשוב שהנהלת אלעל, היא בודקת עכשיו לפי הפרצופים אם הם כן או לא. אי ודאות, כיף, אה?